שוב שלום וערב טוב לכם כאן מעמדת השידור באצטדיון הלאומי בירושלים. אנחנו אחרי משחק מדהים בגמר גביע הדמוקרטיה הישראלית. שלום אביעד גליקמן. ערב טוב, אני רק רוצה לציין שזה לא נגמר עד שזה לא נגמר. איך לא נגמר? הרי 9 מיליון אוהדים היו כאן ביציע וראו את הימין מנצח את השמאל, והוא זה שירכיב את הממשלה בשנים הקרוב. רגע, מה אני רואה כאן? 11 שופטים מתפרצים למגרש ומתחילים לשחק. אמרתי, עכשיו מתחיל המשחק. אבל זו סנסציה, אין לדבר כזה תקדים. יש תקדים או אין תקדים, כך נקבע על ידי מאמן קבוצת השופטים, המנטור, המלך, המושלם, היחידי בכל הדורות, שחקן העבר האגדי, אהרון ברק. אגב, מנדלבליט תומך בזה. אני רק מתקן אותך, גליקמן, אהרון ברק לא היה שחקן, אלא רק שופט. כך או כך, הוא הבקיע שערים מדהימים. ואנחנו חוזרים למגרש. כרגע כאן במגרש 11 שופטים רצים ובועטים. רגע, איפה הקבוצה השנייה? זה בלי קבוצה השנייה, תוקפים רק לכיוון אחד. חיות מוסרת למלצר, מלצר להנדל, הנדל לפוגלמן, פוגלמן למזוז, מזוז לוקח את הכדור ביד ו... רגע, זה אסור! עכשיו מותר. מה זאת אומרת? בית המשפט קבע שמותר לגעת ביד במידה והמשחק נמשך אחרי הסיום. איך המשחק נמשך אחרי הסיום? זה לא הגיוני. הוא קבע שמעכשיו זה הגיוני גם. אגב, מנדלבליט תומך בזה. הכדור אצל חיות, חיות לעמית, עמית למרשי, מרשי למכובדי, ואו לעמיתי, אדוני לגבירתי, גבירתי לאדוני, אדוני עם כל הכבוד, עם כל הכבוד, עם כל הכבוד, אוהיל ואוהיל ואוהיל והכדור יוצא לחוץ. אביעד, אני מסתכל על הקהל כאן שהיה לאורך המשחק והוא מתחיל לעזוב. תראה למשל את היציא המזרחי. רק לחלוטין, זה לא מפריע לשופטים? זה שופטים יקירי, הם לא רואים את המזרחי. רגע, מה קורה שם? שחקן פורץ למגרש! והשוטרים רודפים אחריו וגוררים אותו החוצה. תופעה מכוערת שחוזרת על עצמה בכל פעם. שחקנים מנסים להפריע למשחק ולקבוע בעצמם את התוצאה הזו, היא חוצפה ושערורייה. השחקנים הם לא מעל החוק. אגב, מנדלבליט תומך בזה. מי זה המנדלבליט שאתה כל הזמן מזכיר, אביעד? הוא המאמן. אה. והשופט, והחלוץ, והשוער, והמעשה, והקהל. איך מינו אותו לכל כך הרבה תפקידים? מה הבעיה? מנדלבליט תמך בזה.